לא, אני מבין שהוא חי. לדעתך הוא חי. ברור. אני לא הבנתי, אז זאת אומרת, זה מישהו מסריח ברמה שבת השובה, לא הבנתי אותה. אדם שיש לו גוף הוא חי בכל מצב, אם הוא נושם הוא חי. אני חושב שגם מי שאין לו גוף הוא חי. גם מי שאין לו גוף הוא חי? כן. אז איך אתה רואה אותו? הנה, רואה דוגמה, זה יש לו גוף, נגיד לך. הוא חי? כן. לא חי. אולי הוא לא רוצה לדבר איתך. אני שואל אותך, תעני לי. תעני לי, מה ההבדל בינו לבינך? מה ההבדל, כן. שהוא מרגיש, שאת מרגישה והוא לא מרגיש, איך את יודעת? אולי יש לכם, אולי הוא מרגיש. אולי הוא מרגיש ואתה לא יודעת. אני נותן לך את האפשרות... הוא מאוד מתוחכם, הוא עשה שהוא ירגיש, ולתעתע בך לגרום לך לחשוב שהוא לא מרגיש. הוא כל כך מתוחכם שהוא הרבה נעבוד עליה. אני ארגיש ואני אגרום לחשוב שאני לא מרגיש. יכול להיות. מי שלא מרגיש, אז הוא לא מרגיש. כן, זה הגיוני. עכשיו, תינוק, אם הוא לא מרגיש שהוא מרגיש, אפשר להרוג אותו? עכשיו, צמח, בן אדם שהוא צמח. צמח, משותק, צמח. אם הוא לא מרגיש שהוא מרגיש, אפשר להגיד אותו? לא מה שהוא מרגיש. הנה, הוא לא מדבר, אז בוא נהרוג אותו. מה זה קשור? אז מה? אני לא מבין. אם הוא לא מרגיש לך שהוא מרגיש, זה אומר שהוא לא מרגיש? מי? מה זה מחשבה הזאת? איך הגעת לזה בכלל? אני לא מבין אותך, את כאילו יש לך, אני לא זאת אומרת, אבל אני לא רואה שהוא מרגיש. זה שאת לא רואה שהוא מרגיש, זה לא אומר שהוא לא מרגיש. אני יכול להוכיח לך שהוא מרגיש. את מרגישה? יש לך רגשות? כן. מה זה הרגשות שלך? מה זה? מה זה עשוי? מי מרגיש? את מרגישה? מי מרגיש? הגוף או הנשמה? נשמה. אולי גם הוא יש לו נשמה שמרגישה. יש לו נשמה שמרגישה, רק שהוא לא יכול לדבר, אין לו פה. אולי. עכשיו בוא נגיד שהגוף שלך מרגיש. מה בגוף שלך מרגיש? המוח. ומה המוח עשוי? מהאטומים, נכון? אבל האטומים שיש לך, יש אותם גם לא אותו אטומים. אז אם האטומים שלך מרגישים, גם האטומים שלא מרגישים, מה ההבדל? מה חשבת שאת יותר טובה ממנו? לא. מה לא? מה לא? חשבת שזה חי, זה מת? אבל בקיצור, להיות אמיתי... זה דומה, נו. לא, לא, לא הבנתי. מה הוא דומה? מה את שונה מרובוט מדבר? במה את שונה? אולי את רובוט, תוכיחי שאת לא רובוט, אולי את רובוט מדבר? אולי עכשיו נשלחת לפה מהעתיד, ואת בכלל רובוט מדבר בצורת בן אדם. את יכולה להוכיח שאת לא רובוט? סייבור, זה נקרא. אני שואל ברצינות, את יכולה להוכיח שאת לא רובוט? אולי אני רובוט. אולי אנחנו רובוטים באנו מהעתיד. נו, איך אני יודע, איך תבדילי? אולי כולנו רובוטים בעולם, ורק את הבן אדם היחיד פה. נחזור לסרט. כן, הלאה. בקיצור, להיות אמיתי הכוונה. לא שגעת איתך, את משוגעת. כי אתה עושה הפרדה, אין שום הפרדה. אין הבדל בין אדם לרובוט, וזה נגמר השאלה. אין הבדל בין אדם לרובוט? אין הבדל. ברצינות אתה אומר? ברצינות. אין הבדל בין אדם לרובוט? אין הבדל. אין הבדל בין שום דבר לשום דבר. אין הבדל בין אדם לרובוט? אין הבדל בינך שפה לבינך שפה. אין הבדל. את פה? כן, את פה? גם כן, כן, אין הבדל. לא, אני לא שם. יפה, את עושה הבדל. זאת אומרת, יש הבדל בין איפה לבין, לא, אין הבדל. אין הבדל בין איך שעל הכיסא לבין איך שעכשיו בחוץ. אין הבדל, אותו אחד. אולי אתה זוכר להגיש את הרובוט ואני בנאדם? אני אומר לך שאין הבדל, אני לא יכול להוכיח לך. אני אומר לך שאין הבדל. אני אומר שיש הבדל, אתה אומר שאין הבדל. אני אומר שאין הבדל, איך אני אוכיח לך שיש? אני אומר שאין. את רוצה שאני אוכיח לך שאין? מה את רוצה שאוכיח לך? שאין הבדל? מה, את בן אדם? מה זה בן אדם? מה ההבדל? תסביר לי מה ההבדל בין רובוט לבן אדם, זה הכל, מה ההבדל ביניהם? מה ההבדל בין רובוט לבן אדם? מה, החומר שהוא עשוי ממנו? החומר שהוא עשוי ממנו? זאת אומרת שאם ניקח את הרובוט ונשים לו חומר בבחוץ של גוף, אז אין הבדל? זה עד בחומר, החומר עושה את ההבדל, כאילו מה, אם זה עד מפלסטיק זה דומם, אם זה עד מבשר זה לא דומם. לא מבין כאילו. לא, אני לא מבין. לא מבין את ההבדל. בואי תמשיך את הטקסט. רגע, רגע, רוצה לזרום. כן, מה? דבר, נו. כן, ההבדל, הוא מברזלים בפנים, אני לא. ואתה ממה עשוי? מעצמות, נו, מה ההבדל בין עצמות לברזלים? שבד, זה עצם, זה ברור. חומר אחר, ברור. בסוג החומר, הבנתי. ואם נעשה רובוט מחומרים כמו שלך, אז זה כן יעבוד. רגע,
אתה יכול לעשות רובוט שהוא ילד, שהוא קטן כמו ילד קטן. כן. ולקחת ילד קטן אמיתי, אמיתי, תגידי מה זה אמיתי. ילד שנולד, יש לו הורים. כן, כן. ורובוט שאתה עשית אותו, והוא באותו בגיל, עשית אותו בערך שניהם באותו גיל. הילד בן חמש והרובוט נראה כמו ילד בן חמש. כן, כן. ההבדל הוא שהילד הזה בן 5 יצמח ויראה לנה, וזה יש להם כל החיים. לא נכון, יש רובוטים שגם מתפתחים, שגדלים. רק אם אתה מפתח אותם. לא נכון. לא נכון. קודם כל זה לא נכון. קודם כל זה לא נכון, אז את לא מכירה, לא אותו מה אתה, אין רובוט, מה אין בכל העולם? רובוט שאתה יצרת אותו, יש לך שליטה עליו. בן אדם מפתח את עצמו? זה ילד. בן אדם הוא גם רובוט. הוא מפתח מעצמו. בן אדם, מה זה מעצמו? העולם גורם לו לגדול. העולם. אז הוא גם רובוט, משהו מפעיל אותו. מה זה רובוט? רובוט זה מישהו שמשהו מפעיל אותו, נכון? נכון. אבל גם אותך משהו מפעיל. אבל לא, לא באותה צורה. בסדר, בצורה אחרת. זה כמו שבתיאטרון בובות, אחד מפעילים אותו בשלט רחוק ואחד עם חוט. מה, יש הבדל? יש במחשב, יש עכבר על חוטי ויש עכבר עם חוט. שניהם זה עכבר. אז הוא אומר, לא, אבל אני עכבר על. אני לא רואה מי מפעיל אותי, אני עד חוט. אתה יש חוט, רואים מי מפעיל אותך? לא, זה גם אתה עכבר. אתה יודע שרק זה עם גלים כאלה, זה עם גלים כאלה, מה הבדל? לא, אתה לא עכבר, אתה חץ. אתה בא לומר, מה, יש הבדל בין עכבר שרואים את החוט לעכבר שלא רואים את החוט? את עכבר שרואה את הרובוט שלא רואים את החוט, והוא רובוט שרואים את החוט, זה הכל. זה כל ההבדל, אין הבדל נוסף. באמת ככה אתה רואה את זה? זה לא ככה אני רואה את זה, זה ככה זה באמת. מה השונה? באמת אתה לא רואה הבדל בין בן אדם בשר ואדם לבין רובוט שהוא... מה ההבדל? תספרי לי על ההבדל, מה ההבדל? אני עוד לא הבנתי מה ההבדל. את, מישהו מפעיל אותך, יש לך בחירה על משהו? מישהו מפעיל אותך הרי. את לא ראית את מי שמפעיל אותך? לא פגש אותו? נפגיש אותך, צריך לפגוש אותו? עשית, יש לך... מה לדוגמה? יש משהו שאת יכולה לעשות בלי שיפעילו אותך? את מפעלת, את יודעת את זה? 24 שעות. מה כן? אז את רובוט. רובוט זה מישהו, זה משהו. מה, את מסרבת להכיר בכך, אני מבין. מה זאת אומרת, אני רובוט? אני רובוט מופעלת, אני מפעילה את עצמי. איפה, איפה? מה לדוגמה את מפעילה את עצמך? מה לדוגמה? זאת אומרת שאם עכשיו אני רוצה לקום ולנסות מפה, אני יכולה לעשות את זה בלי שאתה תפעיל אותי. לא נכון. רובוט, כדי שהוא יקום ויצא, הוא צריך שמישהו יפעיל אותו. נכון. כדי שאני יקום ויצא, אף אחד לא צריך להפעיל אותי. צריך? אני צריכה להפעיל אותי. לא, אני אגיד לך מי צריך להפעיל אותך, הרצון שלך. הרצון שלי. למי מפעיל אותו? אז לרובוט אין את הרצון הזה שהוא... לא נכון, יש לו. קודם כל יש לו רצון. אין לו את הרצון הזה שהוא... אין לו את המחשבה שהוא יכול להפעיל את עצמו ולקום ולצא. קודם כל את לא יודעת מה יש לו ומה אין לו, זה דבר ראשון. דבר שני, את לא יודעת, את היית פעם רובוט? אז איך את יודעת מה יש לו ומה אין לו? את לא יודעת, נכון? איך את מדברת בשמו? את החלטת מה אין לו? את אומרת, מה הוא מרגיש? לא יודעת מה הוא מרגיש. את פעם היית רובוט, את פעם היית כיסא שאת יודעת שהוא לא מרגיש? לא יודעת. אני מסביר לך משהו אחר. את מופעלת על ידי הרצון שלך, נכון? אם הרצון שלך ירצה, את תקפצי. אם הרצון שלך ירצה, את תשבי. הוא מחליט לך מה לעשות. אם הוא רוצה, את עומדת. אם הוא רוצה, את יושבת. אם הוא רוצה... אבל הרצון שלך, מי מפעיל אותו? לא את. תסיר את מיות. אני רוצה המתח ככה. מאיפה זה לקוח הנעימה הזאת? נו, בוא נחשוב על זה משהו. משהו רוסי כזה, לא? כן, אבל בין רובוט לבין בן אדם יש הבדל בחומר. מה הבדל בחומר? החומר זה אותו חומר בסופו של תהליך. בסופו של תהליך. החומר זה אותו חומר. אטומים זה אטומים, זה לא... אטומים זה אטומים, זה לא משנה אם זה אטומים כאלה או אטומים כאלה, זה אותו דבר. זה אטומים כאלה, זה אטומים מסוג אחר. תעשי את זה רק שקט. טוב, בוא נקרא. והעניין הוא, כי כאשר... אני חושב על האטומים, אני חושב על המהות, לא על האטומים. אין הבדל, אין הבדל. בעניין הוא, כי כאשר האדם מתעורר... תחכימי, תחכימי. את יודעת רגע, אני רוצה לדבר משהו. מה שקורה זה שפשוט אתה גם לא חשבת על זה בכלל. זה לא שאת כבר חשבת על זה והגעת למסקנה שאני זאת. אף פעם לא חשבת על זה. אמרת רגע, אולי זה... לא חשב. אז תחשבי, מה שאתה תגידי. כי דעת אני קורא ממחשבה, נכון? הלאה, והעניין הוא... אל תהיה פתוחה בשום דבר. והעניין הוא... עמוד 304. אני
והעניין הוא כי כאשר האדם מברר את האמת לגבי איזה דבר, על האדם לברר את האמת הזאת, בלי שתהיה לו שום העדפה כלשהי לגבי התוצאה של ברור האמת שלו. כי בדרך כלל כשאדם מברר את האמת, תמיד יש לו איזו העדפה כלשהי, שהוא מעדיף שהאמת יהיה כך ולא אחר, מסיבות שונות של האדם. תסבירי. העניין הוא כי כאשר האדם מברר את האמת לגבי... בן אדם מברר את האמת... לגבי איזה דבר? לגבי כל דבר. נגיד לגבי פה, האם הבן אדם רובוט או לא רובוט? הוא נגיד הוא מברך את האמת. אוקיי, על האדם לברר את האמת הזאת, בלי שיהיה לו שום העדפה כלשהי. שום העדפה כלשהי לגבי התוצאה של ברור האמת שלך. זאת אומרת, אל תעדיף שהתוצאה תהיה כזאת או כזאת. זאת אומרת, אם אתה מברר, האם אני שונה מרובוט? אתה מעדיף לגלות שכן, כי מה, לא נעים לי שאני רובוט. כמו שאומרים, האם האלוהים הוא טוב ומתאים. נכון, אתה מעדיף להגיד שהוא טוב ומתאים, וזה לא, נכון. כי בדרך כלל כשאדם מברר את האמת, תמיד יש לו איזו עדפה כלשהי. כשהוא מעדיף שהאמת תהיה כך ולא אחרת. כן, כי בן אדם שמברר את האמת, תמיד מעדיף שהאמת תהיה כך ולא אחרת, מסיבות שונות. ולכן הוא אף פעם לא מברר את האמת, תמיד הוא מברר את האמת עם אינטרס. מבינה? הלאה, וכאשר האדם מחפש את האמת,